لو شلت العزه خماس هولوها اویو الا عزه خوشف خماس لخن خماس لوها اویو الا عزه هوها اویو. עכשיו ברגע שמשנים טרמינולוגיה של האירוע, תפיסת עולם הוא שונה, הגדרת אויב קודם כל הוא שונה, אין משמעות להקש בגג, אין משמעות לתת נון צדיק מי ייצא, לתת שכונה מי ייצא. זה נקרא לשטח. אתה אומר מה הייתי עושה? רק לשטח כמה שיותר גופות, כי אישה שם היא אויב, תינוק שם הוא אויב, כיתה באלף הוא אויב, חמוש חמאס הוא אויב, אישה בהיריון הוא אויב, כי אנחנו רואים במועננו. אז למה אי אפשר לעכל מערביזציה? כי מטשטש אפילו את רמת ההיגיון הבסיסי. למה? כי רואים איזה ילד עם שוקולד ביד, אבל הילד הזה לומד קלצ'ינקוף בכיתה א', הוא לא ילד, הוא מחבל אבל ילד.